האחרונה, עסקה שווה או עסקה שווה? עסקה שווה ברמת קילומטר, אתה מודד את זה, כולנו משלמים סביב 75 קילומטר, אנחנו משלמים 1,400 שקל בחודש דלק, תכפיל את זה בשנה, אתה מוסיף 16,000 שקלים בשנה דלק, רק על דלק, על טסט והתיקונים ומשם מ-80 אגורות לקילומטר, סליחה, פחות בכסף פר קילומטר. אתה אומר שהמהפכה הזאת תקצרה דיון יותר אני לא חושב שצריך לחכות, ואני לא הולך דווקא היברידי אחר שחוסך, אתה רוצה קטנוע? אם יש לך רישיון לקטנוע, לך על קטנוע. אגב, מה לגבי העלאת המע"מ עכשיו ובכלל לקנות רכבים, מעריפים? תראו, זה לא קרה דבר כמו קטע למשפט, קפץ על שר האוצר, בקטע של שינוי מיסים ברכבים הירוקים, כי זה באמת כמו הבעיה היא שאתה לא יכול לעמוד את זה, כי אתה משלם את המע"מ במועד ההספקה של המכונית, אם אתה לא יכול לקבל את היבואן יש מה לעשות, לא? כן, בלי,